שלום לכם עם ישראל היקרים, ביום ראשון הבא לטובה בכותל המערבי בשעה 8 בערב. אז כמה שיותר אנשים יבואו, זה מאוד חשוב. אבל גם מי שלא יכול להגיע לכותל, בכל מקום שהוא נמצא בעולם, או בבתי כנסיות יתארגנו ביחד, וגם כל אחד בבית שלו, כל בית ובית יתארגנו, כל בני הבית, שכולנו בשעה 8 בערב ביחד נגיד את תיקון כללי לזכותם של כל עם ישראל, שכל עם ישראל יזכו לחזור בתשובה שלמה, בלי איסורים, בלי פיגועים, בלי מלחמות, ושיבוא משיח צדקנו רחמים גדולים בקרוב ממש, בלי מלחמות ובלי פיגועים. כוח של התיקון כללי הוא גדול מאוד מאוד. רבי נחמן מברסלב אמר שהיה צריך שיוכל לגלות את התיקון כללי בעולם, היה צריך למסור את שתי הבנים שלו ואת אשתו. זאת אומרת, אשתו מתה לו בחייו, ושתי הבנים היחידים שהיו לו מתו לו בחייו, נשארו רק בנות שהיו. בשביל שיהיה לו ממש את האפשרות להוציא ולגלות את התיקון כללי לעולם. כי 10 פרקי תהילים יש כתוב, הגמרא אומרת, חז"ל אומרים שב10 נגינות, שנאמר כל ספר תהילים. רבי נחמן מברסלב התגלה לו, מה הם 10 פרקי תהילים? שכל אחד כנגד נגינה אחרת. לכן יש בזה כוח גדול מאוד, כשאומרים את התיקון כללי, את 10 פרקי תהילים ביחד, בלי לדבר באמצע. רואים אותם ברציפות, שזה כוח גדול מאוד. והרבנו הקדוש אומר שזה מתקן ממש את העוון הנורא הכי גדול, העוון הכי נורא, העוון של גם הברית, ויש בזה כוח גדול מאוד, ממש לפעול ישועות. ועם ישראל זקוקים עכשיו לישועות גדולות מאוד. כל דבר שעושים אותו במאות אלפים, ונקווה שיהיה במיליונים, אמן, אז יש לזה הכוח בהשפעה עצום גדול מאוד. כל דבר, כל שכן שעכשיו, תיקון כללי זה 10 פרקי תהילים, זה לא ארוך מדי, ויש בזה כוח עצום מאוד. שכל עם ישראל יגידו ביחד את תיקון כללי. לכן, עוד פעם אני חוזר ואני אומר, יום ראשון הקרוב הבא עלינו טובה, בכותל המערבי, גם אנחנו נהיה בזה שהם עוד הרבה רבנים יהיו בשעה 8 בערב בכותל המערבי. כמה שיותר יהודים יבואו, זה חשוב מאוד. אבל גם אם לא יכולים להגיע כולם, אז כמו שאמרתי שוב, אני חוזר, או בית הכנסת יתארגנו, שכל בית כנסת יהיו כולם, גברים ונשים עזרת נשים, ויגידו ביחד ב8 בערב, או בבתים, כל משפחה, כולם, כל משפחה יתארגנו, וככה נזכה שבעזרת השם יהיה לנו ישועה גדולה, ושמקבל תפילתנו, הן אל כפיר לא יכביר לא ימאס, ושמשמע תפילתנו ויביא את המשיח רחמים גדולים עכשיו בקרוב ממש, אמן.